משימה לאומית, פודקאסט הליגות הנמוכות בכדורגל, מבית ישראל היום. שוב אנחנו כאן בתוכנית משימה לאומית, יום שלישי, מה אתה לך היום יואב? יש לך תאריך היום? התקלתי אותך, צ'ייסר, תאריך היום? 21 במאי. 21 במאי, יום שלישי, אנחנו ביום ה-200 ועוד 28 אמת. ימי לחימה. 28 בגימטריה יואב זה כוח. אני מאחל לצהל הרבה כוח, וגם למשפחות, ושזה ייגמר כבר בכל הכוח. אמן, אמן, אמן. אבל אנחנו כאן בשביל לעשות ספורט, בשביל לעשות ליגה לאומית, בשביל לעשות 90 דקות אחרונות, רגע לפני ה-90 דקות אחרונות, ועדיין לא הצגתי אתכם אפילו. אז משמאלי, האיש והאגדה שהפך להיות אייקון אצל עדי בני יהודה, האחד והיחיד, העיתונאי ואיש הספורט, יואב ביטוש. שלום צלון. שלום, שלום. גם הפכת אתה להיות פופולרי בקרב אוהדי יפו. תכף אנחנו נדבר על זה. מה, אחריך יושב האחד והיחיד וכולו זם. אתה נראה כאילו לא ישנת. תשמע, אני מסתכל עליך, אתה נראה לי די אותו דבר. אני די אותו דבר, אבל תכף אנחנו נדבר על ההבדלים בינינו. אוקיי. אז כמובן שאנחנו מדברים על אלון נמרודי, הצ'ייסר שלנו. שלום, שלום, מה קורה? שבח לאל במסגרת הקיים. אתה יודע איך זה במסגרת הקיים. אז אם כבר דיברת על לא ישן בלילות, אתה צודק. אבל אני שואל אותך, יואב, אני לא ישן בלילות ויש לי תירוצים אפשריים להגיד שזה לא בגלל המועדון שלי. אני יכול להגיד, אתה יודע, נגיד, יש לי ילדה, חיילת, נמצאת בגבול מאחורה וזה, מלחיץ אותי, אני לא ישן בלילה. על מה, על מה, על מה המיללין? על מבחן בתושבה? לא. אז מי סובל יותר? הוא, אני. ברור שאתה, אבל הוא חולם על סיביליה, וחולם על בובקר וכל הג'מה. נמרודי, אנחנו נתחן הרבה הרבה את מה שקרה ומה שהולך לקרות. נדמה ששום דבר מבחינת איך שמסתכלים על זה אנשים, לא כסתכל, אני לא אוהד עכשיו, אתה יודע. כן. נדמה שבני יהודה צריכה רופא. בני יהודה צריכה רופא, בטח. אנחנו זועקים את זה לא מהיום ולא לא מאתמול ולא משלשום, אנחנו צועקים את זה כבר הרבה מאוד זמן. וממחזור למחזור אנחנו מגלים עוד נקודות תורפה חדשות בקבוצה שלא היינו צריכים לגלות אותם עכשיו בסריית משחקי הפלייאוף, וללא ספק צריכה רופא דחוף, בדחיפות. יצחה נס, יש ניסים בעולם. אני למשל ששמעתי הרבה אוהדים אומרים בימים האחרונים, צריך רופא, צריך רופא, צריך רופא, אמרתי להתקשר לדוקטור. אתה מכיר את הדוקטור? מי? מי הדוקטור של בני יהודה? אני לא יודע, אוקיי, מי הדוקטור? מה? מי הדוקטור של בני יהודה? מי האקמול של בני יהודה? האקמול? הדוקטור שלה. לבני יהודה יש רק דוקטור אחד. בוא, בוא תראה איך אתה, איך אתה רואה את בני יהודה, צריך להבין את הטקטיקה שלי. מי מלך השכונה? אהוד. אהוד, אוקיי. מי הנסיך? איציק. לא. הנסיך, סליחה, משה אייזנברג. נכון, מאוד. איציק זה הקיסר, אני התבלבלתי. מי הקיסר? איציק. זה איציק, כן, סליחה. יפה מאוד. אז עכשיו, תגיד לי, מי הדוקטור? אוקיי, דוקטור אני לא... דוקטור קובי רפואה. סבא את נהודה. לא, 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 לא. לקחתי לו את התעודה. רגע, חבר'ה, סליחה, זה בגלל הימים ללא השינה. איך שהכרוז צעק... אז ב-99, והגדול מכולם, דוקטור קובי רפואה. בוודאי. אבל אתה זוכר את זה? לא זוכר, הייתי מבחן. עשיתי מלחמה. אבל תשים לב שכמעט... אני לא הייתי אז. כמעט לקחתי לו את התעודת אוהד. כמעט. אי אפשר לקחת לו. חבר'ה, זה... זה בגלל לא שינה שלי הראש. אוקיי, אז אני... דיברתי עם אנשי הפקה שלנו, אמרתי, דברו עם קובי, כי היו לו רגעים כאלה עם בני יהודה. לא מעט, אנחנו נזכיר לו גם אותם. שיציגו לנו אותו, אז איפה נטע? נטע פה? עוד מעט הוא יתעלו. נטע, עוד מעט, תשיגי לי את קובי ככה, קחי לך איזה 5 דקות ככה, עד שאנחנו נדוש. בוא נדבר קצת על קובי לפני שהוא עולה. קובי רפואה, אפשר להגיד בגדול, חלוץ בין הגדולים שהיו פה בישראל בכלל, יואב, מסכים? באמת. אבל מעבר לזה, אם אנחנו מסכים לקריירה שלו, עיקרה הוא בכתום. זאת אומרת, את השיאים הגדולים שהוא עשה, את המאני טיים של שחקן שצריך לתת במאני טיים, הוא עשה בבני יהודה.
כן, כן. אפשר להגיד, כן. הוא היה גם מכבי תל אביב. הוא היה, הוא התחיל במכבי תל אביב, אבל לא מצא את מקומו. בסוף שנות ה-90, גם בבני יהודה, הוא לא מצא את מקומו פעמיים, הוא התחיל במכבי תל אביב, הוא גדל שם. עם הישארויות מטורפות בליגה, כן, קובי רפואה ובני יהודה, אתה יודע, הלכו יד ביד, והיו עונות שהוא היה שרוף את הקבוצה לבדו. בוא נגיד זה ככה. עכשיו, אני לא נכנס עכשיו לשאלות שאני אשאל את קובי, אבל אני רוצה לשאול אתכם, ההפרש כרגע בין טבריה לבני יהודה זה 4 שערים. 4 שערים. כמו שהיה במחזור הקודם. כן. צ'סר, מה צריך לעשות בני יהודה בשביל לגמור בליגת העל? יש פה שתי אפשרויות. האפשרות הראשונה, אתה יכול לקרוא לי משוגע, אבל היא לבוא ולתת כמה שיותר שערים לאום אל-פחם, וכשאני אומר כמה שיותר שערים, זה מינימום 5. והאפשרות השנייה היא שמה שקרה ברוב העונה, שלילת המזל תבוא לבקר שוב פעם, בפעם האחרונה העונה הזאת בבני יהודה, ושהרצליה תיקח נקודות מטבריה ובני יהודה תנצח, לא משנה כמה, אבל סיכויים שבני יהודה לא מזהירים, ורק אונס או ממש התעשתות משמיים תציל את בני יהודה ותעלה אותה ליגה. יואב, משחק, אם אתה מאמן, אתה מתחיל עם טקטיקה עכשיו? ממש לא, שום טקטיקה, זה משחק להיות או לחדול. מכל הכלים ההתקפים שלי אני עולה. זורק את כל השחקנים להתקפה. בדיוק. את כל השחקנים ההתקפים, זה משחק אחרון. בלי ניצחון זה לא שווה לבוא ופשוט לדרוס, ולא להסתכל על התוצאה של המגרש השני. אני כל כך מסכים עם כל מה שאמרתם כאן. זה אפילו צריכה להיות דרך בחדר ההלבשה, זה הכתום. 6 שערים, זאת המטרה, לא משהו אחר. ומי שמע, אלוהים גדול. אבל החבל הכי גדול, הם יכלו לעשות את זה גם שבוע שעבר. הם יכלו לעשות את זה כבר במרץ, הם יכלו לעשות את זה לא משנה, אני מדבר על מצב נתון במשחק עם רמת השרון, וראיתי את החלקים מהמשחק, גם 5-6 זה היה נגמר קל. או, ועל זה אנחנו עוד מעט נדבר. היו החמצות מסמרות שיער, כן. אני לא רוצה, אני לא רוצה לדבר על החמצות ה... קודם כל, בואי נגיד מזל טוב לקריית שמונה. או? נכון? אנחנו חייבים לברך. איך בכלל שכחנו את זה? נכון. לא, לא שכחנו את זה. אני אלקט עצמי, אלקט עצמי, אלקט עצמי. הייתי צריך לפתוח עם זה. הייתי צריך לפתוח עם זה. בראבו גדול. ברכות גדולות מאוד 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 גדולות על סיבוב מהיר. הם ירדו ועלו. נכון שעשר? אני לא טועה. כן, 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 כן. אמת, גיחה של עונה אחת בלבד. אז באמת על סיבוב מהיר, סיבוב חד, ירידה ועלייה. שמענו פה את המאמן, לדעתי, אחד הטובים בישראל. אמת. ברדה, אחד כן. המאמנים הטובים בישראל, נקודה. הוא מבין... ואתה יודע, למרות שהיו לו משברים, היו איזה 2-3 משחקים שהם הפסידו, הם התעשתו, כן. ועלו בסטייל שהם פרקים הרבה קבוצות, והיה תענוג לראות את קריית שמונת הצעירים שלה, שפו גדול לקבוצה הזאת, ונקווה שהם יחזיקו מעמד בליגת העל. שעשר, הרצליה הגיעה למשחק הזה עם 5 שחקני מפתח על הספסל. כן. אני הבנתי שאחד או שניים הם די פצועים, הרגישו... לא, לא משנה, אני לא נכנס לזה, אני לא נכנס, אני שואל, אתה יודע, עזוב, אני אומר, קונספירציות, אני משאיר לקונספירטיבים. אין בעיה. זה לא מעניין אותי, זה תשאיר לזהבי, לצנצי, לכאן, לא מעניין אותי. למה וכמה, לא נכנס לזה. אני נכנס רק לסיטואציה עצמה. אוקיי. הגיעו למשחק, 5 שחקני... הרכב פחות, זה מה שגרם להם קבל 5 לידך? כי שבוע קודם ראית אותם מול בני יהודה. בטח, נגד בני יהודה הם שברו רגליים וככה צריך לראות, ונגד עירוני קריית שמונה זו הייתה פשוט קריסת מערכות, אבל אתה יודע מה? אתה יודע מה? זה כבר החמישייה השנייה, רגע, זה החמישייה השנייה שמכבי הרצליה כמובן חוטפת בפלי אוף, הם גם חטפו את זה מנוף הגליל באצטדיון גרין, ושבועיים אחרי זה פשוט לקחו מבני יהודה 2 נקודות חשובות מאוד. אז לפי הסטטיסטיקה שאתה אומר, הם צריכים להוציא תיקו גם במשחק הזה. בדיוק. יכול להיות שאולי עקב ההפסד הזה לקריית שמונה, הם יבואו ויוכלו... אבל אסור לבני יהודה לבנות על זה. אסור לבני יהודה לבנות על תוצאת תיקו במגרש הזה. אחרת היא תיתקע. בני יהודה כשהגיע למצב שהיא לא תקעה בעצמה, זה... מי לדעתכם השחקן המצטיין של קריית שמונה העונה? וואו, יש מספר שחקנים מעולים. וואו, יש את המגן הימיני נועם כהן שהוא היה מעולה, יש יאיר מרדכי ושרצקי הצעירים שבלטו, יש את החלוץ הפער. תן אחד. פנמני של אלפרדו סטפנס. תן אחד שעשה את ההבדל. וואו, אתה יודע מה? אני הולך פה לא על שחקן אחד, על קטגוריה שלמה של שחקנים, שזה הצעירים של קריית שמונה. כל הכבוד. תן לי, 5, כמה יש שם? כן, יש שם איזה 4-5 צעירים פותחים. אוקיי, יופי. אני דווקא הייתי הולך על חפשי.
על? חבשי הבלם. חבשי גם כן. בלם בסדר גודל של ליגת על. עם מזכורת של ליגת על. אבל מה? אבל הוא בלם של ליגת על. מצוין. הוא יכול לסחק קבוצה שהוא רוצה. מצוין. ודאי, הייתה עליו. הוא ירד בשביל שרצקי פה. נכון. הייתה עליו התעניינות ממש מסיבית מצד הפועל תל אביב ונתניה בקיץ. גם סכנין רצו אותו, גם ריינה רצו אותו. כל קבוצות ליגת על רצו אותו. עכשיו הוא עשה את העבודה שלו. וזה או להיות כמו סלח הסרמה אצל... נכון, של שרצקי. שם, ולהמשיך עם שרצקי, או ששרצקי יפתח לו את הדלת כי הוא הביא אותו ליד. מכובד מאוד, אני חושב. אני חושב שהערכה גדולה. תראה נהדרת, יואב. אני דווקא הולך פה על מלא. אני מסתכל על סך הקבוצה הזאת. והסך השלם וכל החלקים הזה, אני צריך לפרק את זה לפאזל ולחשוב ולפרק את זה ולהבין מי השחקן שעשה את ההבדל. אז עבורי זה היה בעמדת המאמן. עמדת המאמן הייתה פה, עשתה את ההבדל. ברדה פשוט לקח את קריית שמונה לליגת העל. מסכים איתך ב-100%. מאמן... גם איש מאוד מאוד כאילו מקסים, באמת. שוחחנו איתו וראינו את ההבנת כדורגל שלו ואת כל הדברים האלה. ממש ממש, גם הרגשי וגם המנטלי וגם ה... באמת, כאילו, הרשים. הרבה אנשים גם פנו אליי ואמרו לי שהוא ממש הרשים אותם אחרי השידור. צ'ייסר, אז לא לקחתי לך את התעודה, כי בשנייה האחרונה אתה זיהית שאנחנו נדבר עם קובי רפואה. שלום לקובי רפואה. די, צהריים טובים, חברים. מה שלומך? שלומי עכשיו טוב מאוד. אז מה עושה בימים אלו? האמת שבתקופה האחרונה, בשנה האחרונה, עברתי כמה... בוא נגיד שלא הייתי בריא ב-100%, והיום אני בריא והכל בסדר. אז עכשיו אני אלך ורוצה לחזור. יש תוכניות, יש הצעות, רעיונות? היו הצעות. היו הצעות, אבל הרופא המליץ לי לא לחזור כל כך מהר, אז בוא נגיד שעשיתי שנה חופש, ואני מקווה לחזור כמה שיותר מהר למגרשים, כי אני מאוד מתגעגע לזה. אתה חסר בנוף. אתה טיפוס. חסר בנוף זה כבר טוב, כי כולם אומרים אותו דבר, וכולם חושבים אותו דבר, אז אולי אני קצת חושב אחרת, ואז אני נותן עניין. עושה רושם שאתה נאמן, אבל... לקחת לעצמך איזה קו דרך מסוים, לדעתי קשתני כזה, ועושה רושם שאתה נאמן לו, אתה לא מוותר, גם שזה לא עובד, גם שזה כן עובד. אתה הולך מזה עד הסוף. אני אסביר משהו. זה שהוא קו שהוא מרחיק קבוצה, שהקבוצה היא טובה, שהמסדר והמשמעת והארגון. אני לא חושב שזה צריך בכלל לדבר על זה, דברים שצריכים להיות מובנים מאליו. הרי אתה רואה מה שקורה, והוא רוצה שהוא ישחק, והוא רוצה שזה, והרבה בעיות, שבכל מקום יש בעיות, אבל כשאתה הולך עם הקו שלך, זה לא קו בשביל להראות מי אני, כי אני יודע איך להחזיק את הקבוצה, ואיך להתמודד מול קשיים. אני לא חושב שיש עם זה, אני חושב שכאילו עושים את זה יותר מדי, כאילו עקשן וקשוח. זה לא קשוח, רק לטובת השחקנים. דרך אגב, כל השחקנים האלה שאימנתי אותם, כולם היום תראה איפה הם נמצאים. תגיד, אני חייב לשאול אותך שאלה. אני לוקח אותך לקובי השחקן, עיקר הדברים המדהימים שעשית במאני טיים, ששחקן גדול עושה, היו בכתום. ואחד מהרגעים הגדולים הסחורים זה איך שאתה ממש בתוספת הזמן בראשון לציון שם שולח את בניון שחקן צעיר עדיין בחיתוליו בוכה כי הוא מבין שבאר שבע ירדה ליגה כי קובי רפואה הוריד אותו ליגה זו הולך איתך עדיין התמונה הזאת? אתה יודע שאתה אומר את זה דרך אגב לא הרבה יודעים את זה ולא זוכרים את זה אולי כי אתה יודע כי עבר המון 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 שנים אבל שאתה יושב ואתה יודע את זה וזה אומר לך בראש בוודאי יש לי דרך אגב שהפעם ראשונה שאומרים לי את זה ויש לי צמרמורות עכשיו בגוף שאתה מספר לי את זה אבל בוודאי שזה הולך איתי ואני יכול להגיד לך שגם מועדים של בני יהודה היום שהולכים לי את המשחק הזה אני חייב להיות איתך אגון אני חייב להיות איתך אגון אני אוהד בני יהודה כך שהייתי שם ביציאה עם החברים שלי באותם רגעים. זכורים לי עוד הרבה רגעים כאלה. בעיקר זכור לי... אגב, זה היה שנתיים, אם אתה זוכר גם שהצלחנו... היה לנו שנה אחרי זה, היה לנו משחק עם צפרים חולון בבית בשכונה. נכון, עם החמש אתה מדבר. זה היה דו-קרב ראש-ראש, אם הם עושים תיקו הם נשארים, ונצלחנו 5-1 וגם שם הפקעתי 3-4. אני זוכר את זה בהחלט, עם חזי שרזי וחגיגה גדולה בסוף. נכון, זה רגעים שאי אפשר לשכוח אותם, אתה יודע, זה הולך איתך עד הסוף, ויש על סרט מלחמה וכל ה... אז הסמל הזה שאני לוקח אותך, אתה סמל, אתה יודע, בבני יהודה יש לכל אחד יש... שהוא באמת סמל, בתוך היציעים,
שהוא הולך איתו, אתה יודע, אתה סמל היסטורי, זה כבר אתה לא משחק, אבל אתה עדיין נמצא שם בלבבות של האנשים, אני אומר לך שתדע, ואתה תמיד תהיה שם בסמל הזה, במקום הזה, הסמלי הזה, כי מישהו סמל אמיתי בשכונה הזאת מקבל תואר כזה או אחר. קיבלת את תואר הדוקטור. נכון. אז בוא, כדוקטור, תגיד לי, איך אתה מסביר שמגיעה קבוצה עם 61 נקודות לסיום המשחקים הרגילים, נשארו משחקי הפלייאוף, היא מגיעה אל הפלייאוף, והיא שומטת את זה בצורה כל כך אכזרית. קודם כל זה אכזרי מאוד, ומי כמוך יודע, ובטח הצופים וכל אוהד, שזה כדורגל, ובכדורגל דברים כן יכולים לקרות, בטח שאתה לא רוצה שזה יקרה לקבוצה שלך, או שאתה מאמן אותה, או שחקן בה, או בטח ובטח שאתה אוהד שלה, אבל דברים כאלה כן יכולים לקרות. אני יכול להגיד לך שגם הייתי במשחק, זה היה המשחק היחידי השנה שבאתי לראות נגד מכבי הרצליה, לא מכבי הרצליה, נגד רמת השרון. שמע, מה שהיה שם זה פשוט היה הזוי. כמות מצבים כזאת לא ראיתי הרבה זמן במגרש כדורגל. זה פשוט לא נכנס. החמצות כאלה לא ראיתי הרבה זמן, ואני המון שנים בכדורגל. זה בכלל לא משנה עכשיו שאני מאמן, אין כאוהד, אין כשחקן, אין כבן אדם שאוהד כדורגל. לא ראיתי דבר כזה. אם אתה אומר את זה, זה מזעזע כבר. זה היה צריך להיות 8-9-0 קל, אפילו 8-9-1, אני לא אגזים. אתה יודע, כשאני אומר עכשיו את המספר, מה זה, מספרים כאלה בכדורגל? לא, אבל במשחק הזה, תשמע, זה היה פשוט גם ההחמצה בשנייה האחרונה של ניקו ממן, אם אני לא זוכר. נכון, נכון, זה היה מזעזע. זה היה, אבל אני אגיד לך מה חסר לי. חסר לי את הבני יהודה האמיתי. כדורגל, אתה יודע, החמצות וכל הדברים האלה, אבל חסר לי את ה... כי כל הזמן אני מדמיין את התקופה שלנו. את הנשמה, את הלב, את הרצון. גם שפחות לא הולך. אני לא מדבר על המשחק הספציפי הזה נגד רמת השרון, אבל ראיתי הרבה משחקים של בני יהודה, אבל זה מה שחסר לי. הבני יהודה, המלחמה, הסרט. אתה מבין מה אני אומר? אני בהחלט שם. זה דור אחר, אני מבין את זה גם. אני בהחלט מבין מה שאתה אומר. אני מנסה ככה ל... להיכנס לראש של מאמן שנותנים לו 90 דקות, אתה יודע, מאמן, בטח יצא לך להיות מאמן חירום ל-90 דקות או קצת יותר, זה לא משנה. מה צריך לעשות מאמן ברגע כזה? קודם כל, זה נדיר שמאמן חווה 90 דקות מחזור אחד לסיום. אף פעם לא קרה לי שתקראו אותי מחזור אחד לסיום. זה לא קרה להרבה, זה יכול לקרות לבודדים, זה קרה לו. אבל, תשמע, אני אגיד לך מניסיון, יכול להיות, אני לא חושב שהוא פיטר אותו לפי המשחק הזה. יכול להיות שהיו דברים לפני זה שאנחנו לא יודעים, אני לא יודע, אני לא בהנהלה, ואני לא יודע מה הבעיות שיש באיזה. איך אבל, איך צריך להתנהל מאמן במצב כזה כשהוא מקבל קבוצה 4 ימים ל-90 דקות? אתה מדבר על המשחק הבא. כן. כן, אבל זה לא מאמן שהוא בא ומאמן בכיר, זה מאמן במחלקת נוער. הוא מקבל את זה, הוא לוקח את זה בשיא הרצינות, הרי כל מאמן שמכבד את עצמו לא יבוא למחזור אחד מן הסתם. זה מאמן שהוא, אני לא מכיר את האנשים האלה, אבל בטח זה מתוך המערכת, שאחד מנהל מקצועי ואחד שמאמן של הנוער. בטח שהם יקרו את זה בשיא הרצינות, בשיא ההתלהבות, כי להפיד אין להם... אני מתכוון מבחינה מקצועית, איך לדעתך הוא חושב שהוא צריך, איך אתה חושב שהוא צריך לשחק? איך צריך לשחק את המשחק הזה? צריך לשחק אותו כמו שבני יהודה מפרקת. התקפי, ללחוץ את אום אל-פחם מהדקה הראשונה, לעשות את התוצאה שהיא צריכה לעשות, ולקוות למידה של טבריה. אין הרבה מה לעשות. זה לא לדבר על מוטיבציה ועל כל מיני דברים שמסביב. לא צריך, כי זה משחק של מני טיים, ואתה לא צריך לתת מוטיבציה למשחק הזה. אתה פשוט צריך להכין את השחקנים שלך לבוא, ללחוץ מהדקה הראשונה, להראות לקבוצה מי הקבוצה הטובה יותר, ומי צריך לנצח, ולנצח את המשחק, ולחכות למידה של טבריה. קובי, אימור של... יכול להיות שהמשחק יתפתח, תודה, אי אפשר לדעת, יכול להיות שהמשחק יתפתח, ובני יהודה פתאום תעשה 1-0 ו-2-0 ו-3-0, ושם יהיה לחץ, אתה יודע, אבל בני יהודה חייבת לנצח את המשחק הזה, צריכה לבוא, לשחק בלחץ מהדקה הראשונה, ולנצח את המשחק, אין פה שום משהו אחר. תשמע רגע, אני חייב להגיד לך משהו שאינטימי כזה, אף אחד לא שומע אותנו עכשיו. אוקיי. שומעים מהגרון שלך שאתה אוהד בני יהודה. שמעת אותי, קובי? לא, עכשיו אני שומע. אומרים, שומעים מהגרון שלך שאתה אוהד בני יהודה. ודאי, מה זה אוהד בני יהודה? בני יהודה תמיד תהיה בלב שלי, זה בכלל לא משנה. נכון שלא יצא לי ללמד בני יהודה בקריירת האימון שלי, אבל בני יהודה זה השנים הכי טובות בקריירה שלי. אני חושב, אני לא חושב, אני בטוח. אם אני אומר, אם אני אומר שבעוד שנה עד שלוש קובי רפואה יאמן את בני יהודה, אז נשמע לך הגיוני המשפט הזה? למה לא?
אני חושב שהיית... מה, זה לא עוד מקום בשבילי. אני אגלה לך שעוד בקיץ הזה, הקיץ האחרון שהיה פה, אתה היית המועמד בשבילי להציל את נעודה לליגת העל, לפני שהגיע הבחור שהגיע. אבל הם חשבו אחרת. קובי רפואה, היה לי העונג לדבר רגע, איתך. רגע, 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 תן לנו אימור. אימור, קובי רפואה, מי נשאר? מי עולה? מה חשבת שאני אגיד? גם אם אני אגיד משהו אחר, אני אשקר. בני יהודה אולי צריכה לעלות ולחכות לבידה של דבריה. בוודאי שאני אוהד של בני יהודה, בדרך כלל לא אומרים את הדברים האלה, בטח ובטח לא מאמין. אבל אי אפשר לא להרגיש את זה, אני שומע בהתרגשות שלך כשאני מדבר איתך, יש הד שאומר, לא משנה מה יקרה שם, הלב שלי אומר בני יהודה. אתה רוצה שאני אגיד לך משהו? אני מדבר איתך באמת שיש לי צמרמורות. אני הייתי במשחק ביום שישי, ושבני יהודה נתנו את הגולים, אז הקרוז הוא קרוז אחר. אני מכיר את דדו, הקרוז בתקופה שלי. והוא אמר, בני יהודה מלחמה, בשביל הילדים, בשביל השכונה, צמרמורות בגוף. ואני רואה את הקהל ממול בבלומפלד, תשמע, אני... זה דברים שאי אפשר לתאר אותם במילים באמת, אתה יודע, אולי אנשים לא יבינו על מה אני מדבר. אני אומר לך, אני נושך את השפתיים מאוד חזק. איך פספסנו אותך השנה? אני נושך את השפתיים, אני ראיתי את זה. את מה שאתה אומר עכשיו, הלב שלי הרגיש. אני אומר לך את זה בדמעות, באמת בדמעות, תאמין לי. אני מאחל לך... אני אגיד לך משהו? אני אוהב אותך מאוד. משהו שאני שמח אותך טיפה? בני יהודה תעלה. פשי! אני... תדע לך, עם בני יהודה עולה, שלום זה יואב, מה נשמע קובי? אהלן. עם בני יהודה עולה, שבוע הבא אתה פה איתנו. באולפן, באולפן איתנו, ונעשה פה אחלה חגיגה. בכיף, אני אשמח מאוד. קובי רפואה, הדוקטור של בני יהודה, אינשאללה, והניתוח יצליח והחולה לא ימות. אוהבים אותך, המון בהצלחה. כן, אני אתכם, תודה רבה. ביי ביי. ביי ביי. כן, צ'ייסר. וואו, וואו, צמרמורת. תבין למה? אני אסביר לך למה. הדמעות האלה זה לא מ... זה יכול לקרות לך עם יציק. זה יכול לקרות לך עם העלילים שלך. הרגשתי אותו. הוא אוהב בני יהודה. לגמרי. רואים את זה. קרן יואב, דבר קצת. קודם כל, לא רק שמרגישים, אתה גם יודע שקובי רפואה הוא... היה לב של בני יהודה. הפתיע אותי מאוד, כאילו, בסיפורים של הצמרמורות. דרך אגב, אתה העברת לו שאלות שכנראה באמת השערות שלו עכשיו ירדו מהגוף. ככה אין לו שיער בראש. זה היתרון שלי כשאני לא בא מוכן. אבל תענוג היה לשמוע אותו. ואתה יודע מה? הרגש שלי גם. דיברתי עם צ'ייסר לפני המשחק, ואמרתי לו את אותו דבר בול. יש לי הרגשה שהנס בכתום יופיע עוד פעם. שאלה, אמן. אוקיי, חברים, אז בואו נדבר קצת על מה שהתרחש במגרש. רגע, קודם כל אנחנו צריכים לתת איזושהי תודה, לא? בוא, בכלל, משהו אחר לגמרי. תגיד, צ'סר, אתה נכנסת אתמול לצום חנניה? נכנסתי, כן, נכנסתי איזה חזק, חזק. יואב, אתה היית בצום חנניה? פיפי, צום חנניה זה פיפי. אתה נכנסת לצום חנניה? נכנסתי, בטח. אז אני הייתי, גם כן הייתי בצום חנניה. מתמול בשבע בערב הייתם? כן, כן. כשקיבלתם את התמונות? אחרי התפילה והכל. בדיוק, אז שהקהל ידע שהוא לא פספס איזה צום. חנניה מדובר ברוני חנניה, שהוא קונדיטור. מועד מכבי יפו. מועד מכבי יפו, שעוקב אחרינו, לא בחור צעיר בכלל. נכון. הוא החליט שהוא כל הערב אתמול מכין לנו, מה הוא מכין לנו? סמבוסקים פה? סמבוסקים, בוריקיטה, סמלבי. דברים מדהימים. בטורף מה שקורה פה בתיק הזה, אני רואה. ושם את זה פה וברח. כן, לא רצה לעלות, רציתי שהוא יעלה, בשום אופן לא. אז, והוא גם השאיר הודעה, זה עבור? צ'ייסר, זה עבור צלון והמלבי. אוקיי, אז מר חנניה... קודם כל רצינו אותך פה לראות מי אתה, לשמוע אותך. אני ראיתי אותך פעם אחת, ראיתי אותו, אני חושב. כן, ראיתי אותו. משחק של מכבי תל אביב בגביע. נכון, נכון. בן כמה כבר חנניה? יותר... חצת השישים? משהו כזה. צעיר. אוקיי, צעיר ורעלן כמו פרח בר מוגן. חנניה, הפתעת? איזה יד יש לך? רואים את הטאץ', רואים את האובי של הסמבוסק?
וצ'סר, אל תפגין עלינו, אתה מוכן לטעום אחד, ארבע, כבר כמה אוכל, ארבע? לא שמעת אותו מדבר ככה, שאלנו אותו שאלה. איזה אחד הטעימים. אבל זה בגלל שהיית בצום. כמו הקציצות שלו. בגלל שהייתי בצום, אבל לא ישן. לא, בטח, בטח. אני לא ישן. יש לו את כל הסיבות. בטח, לא ישן, לא אוכל, וזה בא לי פתאום. יאללה, בואו. אז בואו נריץ, בואו נריץ. מדהים, היה מדהים. פחות את מה שקרה בכדורגל הישראלי, יש אלופה, יש הכל, פחות מעניין אותי. בואו נתמקד בליגה שלנו, בואו נריץ אותה. נריץ אותה. בואו נריץ את מה שקרה במשחקים האחרונים. בואו נתחיל במשחק בבלומפילד. בני יהודה יודעת שיצחק עמוד שערים מכבדת, 16, מגיעה למשחק שבו חמישה משקופים וקורות. ראית הרגע מה קורה, איפה הוא אמר? ראית מה הוא אמר? שמונה, תשע קל. לא, מה שהכי פחיד אותי, שהוא אמר, אני ראיתי, אני שחקן, לא ראיתי החמצות כאלה. לא ראיתי כל כך הרבה במשחק הזה, לא זוכר דבר כזה. אבל היא מגיעה למשחק הזה, לא מצליחה לארגן לעצמה את השערים, בכל זאת מנצחת, ניצחון פירוס, אתה יודע מה ניצחון פירוס? אוקיי, תשמע, ניצחון פירוס זה ניצחון שאין בו שום דבר. אתה יודע, אני יכול להגיד לך בתור אוהד, אני אוהד כבר הרבה מאוד שנים, אתה יודע, אני... אני לא, אני קצת צעיר, אני לא, עוד לא הגעתי לגילך, אבל... לא, אבל אתה יודע, אני אוהד גם כן זמן מה, עם כמה שאני צעיר וזה, ווואלה, פעם ראשונה שאנחנו מנצחים משחק, ואני יוצא בתחושת הפסד, כי אני יודע שסטטוס הקוו נשמר, ושהיינו יכולים הרבה יותר, ושהיינו יכולים למחוק את הפרש השערים, ושלא היינו בכלל צריכים, להתפלל לחסדים של הרצליה, כי זה היה יכול להיות תלוי רק בנו, והיינו יכולים לעשות חגיגה בעצם. מזמן אבל מזמן. לא, אבל אנחנו מדברים על מצב נתון, אני מדבר איתך רק על המשחק האחרון. עזוב, אפילו, יודע מה, אחרי איבוד נקודת השערורייתי נגד הרצליה, אני מדבר איתך על המשחק שהיה עכשיו. גם במשחק שהיה עכשיו, בני יהודה, למרות הניצחון, יצאנו פריירים. אז רגע, אז לפני שאני אקח את יואב אל הבושה וחרפה שהיה משוער, אני בן אדם אגון. הייתה להם תחושה שרמת השרון באו לעמוד שם, באו לקבל, באו ל... השיא היה כשאני אמרתי לכם שרייכרד תקבל אדום, והוא קיבל אדום. מה זה, תוך דקה. כן. מה הולך כאילו? לא, רייכרד לא משנה אם הקבוצה באה לשחק או לא באה לשחק, הוא תמיד עם השערוריות שלו, לא מפתיע אותנו שום מהלך ושום צעד שהוא עושה, בטח שלא מדובר בדברים האלה. חוץ מזה, אתה יודע, רמת שרון גם כן, קבוצה שהלכה לים. אבל שמע, היא שיחקה כדורגל ונתנה שערים, ו... לא יודע, אני... או שאני משוגע, או שאני ראיתי קבוצה עומדת. אתה ראית קבוצה עומדת, אתה גם לא ראית קבוצה עומדת, אתה גם בני יהודה, שנה שעברה, כשהייתה באותו מצב אחרי 6 ו-7, והייתה קבוצה עומדת, למרות ש... לא, זה לא היה קבוצה בכלל, אתה ראית קונוסים עומדים. כן, זה הייתה קבוצה זוחלת, זה... אתה מבין, אז אתה יודע, קבוצה שהולכת לים, אין לה יותר מדי על מה לשחק. לא התבזתה. זהו, אין יותר מדי מה לדבר על רמת שרון. עשתה עונה מדהימה מבחינתה. אז בני יהודה מה? בני יהודה יוצאת עם חצי תאוותה בידה מהמשחק הזה? בני יהודה יוצאת עם חצי נחמה כזאת, כי... מחזבה. שלוש נקודות זה שלוש נקודות, אבל עדיין, מחזור אחד לסיום, ובני יהודה לא תלויה בעצמה, וזה מחזב, בטח, כל אוהד. בטח כשמסתכלים על הטווח הרחוק, אם נסתכל על לפני חודש, היית... שבע פור, והשמטת את זה בצורה הכי אכזרית. והיית בטוח שאתה תסיים, מה זה, שבע פור זה... אתה יודע שמצחיק שכבר... תאבד נקודות, אבל ככה? רגע, אתה יודע שכבר, גם האוהדים וגם הנהלת בני יהודה, כבר דיברה על ליגת העל בשחקן, אנחנו רוצים את השחקן הזה, ומנהל מקצועי. זה היה לדעתי טעות קשה מאוד מבחינתה. זה מה שנקרא לרתום את העגלה לפני הסוסים. נכון. בדיוק, ולכן אני תמיד סירבתי לדבר על זה, ולא בונים קבוצה לפני שנגמרת הליגה. תגמרו את הליגה, בין אם תבטיחו עליה ובין אם לא. גם לא הייתי בונה אותה דקה אחרי שאתם מסיים את הליגה, הייתי יוצא קודם כל לחופש, לנשום אוויר. לנשום אוויר, להרגיע. להקל. יש הרבה מאוד זמן לעונת המלפפונים, הם לא יברחו כל כך מהר. וזה יש הרבה מלפפונים. כן, יש לא מעט. לא, אמרו מנהל מקצועי, העלו שמות ממכבי תל אביב ומכבי חיפה. ואם אתם זוכרים מתי זה היה, אני שנייה רוצה להחזיר אתכם קצת אחורה. קח אותנו לשם. זה היה אחרי המשחק נגד שפרה, בתום העונה הסדירה כשבני יהודה הייתה בפור שבע. ניצחו 2-1. ניצחו 2-1, וזה היה לפני המשחק נגד נוף הגליל. ואז, באותו הזמן, בשבוע הזה, בין המשחק בין שפרה לנוף הגליל, היה את כל הדיבורים האלה והרח השבחה שסביב בני יהודה. ואני אמרתי שבני יהודה תקבל את הקפות האלה. כי בני יהודה ישבו בבית וראו את הדברים האלה, ונכנסו לשעננות. אתה אומר חילחן להם שם, אז זה מנטלי, כמו שאני אומר. בטח, אמרנו מנטלי, אנחנו זועקים למאמן מנטלי כבר
ממחזור למחזור, ואנחנו רק מוכיחים את טענתנו. די, נגמרה הליגה, אין לכם מאמן מנטלי. לא, זהו, זה כבר איחו תרכים. מה זה יעזור עכשיו, מאמן מנטלי יעזור לך? יש משחק אחד שזה... רק אחד יכול לעבוד איתם, יכול לעבוד איתם, יכול לעבוד איתם על המשחק, כן, יכול לעבוד איתם, אבל... כן. זה לא יפתור את הבעיה של המאמן מנטלי שהיה צריך... לא, בטח. מצד שני... בטח שאתה כבר לא תליגה עצמך. אבל מצד שני באה הנהלה ואומרת, הבאנו צוות. היה להם צוות. יואב, היה להם צוות. אז אולי הצוות הזה לא... הצוות עבד לא טוב, מה לעשות? אבל הצוות בא, מה מרגיז אותי? זה ממש שגע אותי. הצוות בא היה פלוס 7. מה, אתם רק צריכים לשמור על זה? לא, מה, לא מתכם לבוא למחוק פער. אתה יודע, שדיברנו ואנחנו מדברים על זה, 2.5 ניצחונות. פור לבני יהודה. אתה צריך רק לא להפסיד לנוף הגליל, ולהוציא תיקו בטבריה, עלית ליגה גם ב-4 הפרש. והם לא עשו את זה. ואתה יודע מה, אני לוקח אותך אחרי זה, גם אחרי המשחק נגד מכבי יפו, עוד איך שהוא היית תלוי בעצמך, והיית במקום השני, וטבריה הפסידה באותו היום. נכון, לקריית שמונה. לקריית שמונה, והיית חייב גם לבוא ולנצח את הרצליה, ולעשות סריה קטנה של 2-3 ניצחונות, ועלית. אבל... חבל. חבל, חבל, איזה מין מזל. צ'סר, התחתית רותחת. אבל רותחת, אני רוצה שתשמע את התחתית, אתה מתעלף. כן. במקום ה-12 יושבת הפועל רמת גן עם 41 נקודות. שקצת מתחילה לאבד גובה ועלולה לרדת ליגה גם. כן, כן. במקום ה-13, הפועל כפר סבא עם 41 נקודות. במקום ה-14, הפועל ראשון לציון מעיר היין עם 40 נקודות. במקום ה-15 נמצאת... נס ציונה. נס ציונה, עיר הפרדסים. של יובל נעים שירדה מליגת העל, יכולה לרדת שתי ליגות בשתי עונות, זה... ומעליהם במקום ה-11, טיפה מעליהם. לכן אני באתי להגיד, למה אני מחייך? אפולה עם 42 נקודות. אפולה עוד לא הבטיחה הישארות, כי היא יכולה באיזושהי סיטואציה. אבל זה לא יכול לקרות. לא, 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 זה לא יכול לקרות, חברים. היא יכולה להגיע למצב של מבחנים. לא, יש פה 4 קבוצות, זה לא יכול לקרות. של מבחנים היא יכולה. מה פתאום? מבחנים, כן. לא, מבחנים. די, די, אל תהיו משוגעים. למבחנים היא יכולה. די, נו. די, נו, תקשיב, תקשיב. תקשיב, אני אוהב חשבון נכון. רגע. יש שתי יורדות. רגע. ומבחנים. רגע. שני יורדות, אני מסתכל רק על המבחנים. נו. בשום קונסטלציה, יש פה 4 קבוצות שמשחקות על הנקודות, בשום קונסטלציה היא לא יכולה להסתבך. אנחנו נגיע למשחקים ואתה תראה שכן. שנגיד את האימורים. אוקיי. חוץ מזה, אני מאוד מרוצה על הפועל עפולה, מבסוט עליהם מאוד על הניצחון האחרון. כולה, מה זה על הניצחון האחרון? הם לא עוצרים באדום האלה. 6 משחקים, 6 ניצחונות, ו... אז מגיע להם, נשאר. תגיד שעשר, אני חייב לשאול שאלה. פשוט מטורף. אתה, אולי יש לך בכיתה איזה ילדה, איזה יפיפייה כזאת או משהו, שהיא צרפתייה או משהו? צרפתייה אין לי. אז מה הדלקה הזאת על עפולה בכלל? על המושבה הצרפתית? לא יודע, כל הזמן. רביולה? תמיד, כן, לא, תמיד הייתה לי פינה חמה עוד... פינה חמה למי היה לך? לפועל עפולה. לסרקוזי? הייתה לי פינה חמה לקבוצה הזאת, אהבתי איתך שהיא נבנית, עם הזרים וזה, המושבה הצרפתית פשוט היה נראה לי מעולה. עוד מתקופת סשה פצ'י, ווואלה, אני מאוד התחברתי אליהם, מאוד מאוד שמח בשבילם. שהצליחו לצאת מהברוך שנקלעו אליו, היו כבר רגל וחצי בירידה יחד עם שברם, ועשו פה צועה מדהימה. הנה, אפילו אם תשים לב, שים לב, בתום העונה הסדירה, איפה שבני יהודה הייתה בפור 7. הם היו במינוס. הם היו במינוס 10 מהמקום שמוביל להישארות. אתה מבין? ומינוס 7, ומינוס 7 מהמקום המוביל למבחנים. היום הם במקום ה-11. תקשיבו, אני שמח מאוד על הנתונים, אתם אנשים נחמדים שניכם. אבל אני רוצה להתעסק בתכלס. בא לכם תכלס? קדימה. אז תגידו לי תכלס, לפני שנדבר על המשחקים שיהיו, כי זה לא חוכמה לדעת המשחקים ולנסות לעשות אלימינציות. ככה, כמו שהטבלה נראית, ניקח מהמקום ה-15, שם נמצאת נס ציונה עם 40 נקודות, 14-40 נקודות גם ראשון לציון, 41. מי תלך למבחנים, מי תרד ליגה. אוקיי. אתם רוצים שנשמור את זה למשחקים? אני חושב שכן, שנדע... כן, כן, כן. ראיתי שהתחלתם להסתבך. כששאר, אתה מתחיל לעשות חשבונות בראש, אני לא נכנס. ארבע קבוצות שנלחמות על המקום לרדת. טוב, אז בואו, אני אקח אתכם לשיח אחר. יואב, אם אני מורדי, אני דואג שהשוער של... זה לא מורדי, זה ערן שוער ראש למעלה, אוקיי. אם אני היושב ראש, הבעלים של מכבי יפו, אני דואג באופן אישי, אני אומר את האמת. אוקיי. שמר מלול לא ישחק במגרשי הכדורגל המקצועיים יותר לעולם. מה אתה אומר? בוא אני אגיד לכם משהו. לא, בלי משהו. אני אסביר לך את הדעה שלי. כן, כן, אני אסביר לך. אלמוג מלול, בעונה
שאני פשוט לא יודע מה עובר על הבחור. לא, זה היה, רגע. זה סנגור. רגע. אוקיי. זה היה בושה וחרפה לראות את הגולים שקיבלנו, ואני חבר של המשפחה והכל, אבל אני אומר דוגרי. יואב, בושה, מה, אומר, רגע. מה, אומרת, מה אומרים הבעלים? הבעלים הוא לא ישחק לא... יותר במכבי, רגע. עכשיו, עזוב אותי ממנו, עזוב אותי ממנו. יש לו חוזה שמסתיים בסוף העונה. הוא לא ישחק. זה ברור. אוקיי, אבל אני רוצה לשאול שאלה אחרת. מה חושב המועדון שקם על ידי אוהדים? בוא אני אגיד לך מה חושב הוואטסאפ שלנו. המועדון לא מעניין אותי. על המועדון, מה אתם חושבים? בוא, מה אתם חושבים על הקבוצה הזאת ומה היה שם? כל המועדון שיחק, הסתירו לשוער, לא זזו. תשמע, זה נראה לא טוב. זה נראה לא טוב. אני בתור אוהד מכבי יפו שרוב, אני אומר את זה. זה נראה לא טוב וזה נראה אפילו בושה. וכל האוהדים של יפו יודעים שמה שקורה ב10 משחקים האחרונים, בושה וחרפה. להוציא נקודה מ-30, זה כבר נראה כאילו יש פה איזו התארגנות של שחקנים נגד מאמן, נגד הנהלה, כבר לא יודעים מה. נקודה מ-30. אה, זה בושה. וכמה גולים? 26 או 27 גולים חטפנו. זה, קודם כל, יש איזה ממוצע של איזה שלושה שערים, שלושה ספיגות למשחק במאה... השלוש וחצי אפילו. זה מטורף. אז רגע, רגע, צ'סר. זה מטורף. אז רגע, צ'סר. אז רגע, צ'סר, אם זה הממוצע, אם זה הממוצע על 10 משחקים, כן. אז זה בערך היה גם מה שהיה אחרי 3 משחקים. נכון? כן, כן. יופי. אז רגע, רגע. איפה המאמן להחליף את השוער שלו? קודם כל. אז זהו. שהחליפו את השוער. וגם ההוא לא. והוא היה יותר גרוע ממנו, כן, וקיבלנו 4 וקיבלנו 5. הטעות של מכבי יפו הייתה שלא הביאו שוער ברמה. נקודה. אני אומר, אלמוג מלול, עם כל האהבה שלי אליו, שנה גרועה ביותר, נקודה. לא צריך לראות... זה לא השיח, אני רוצה לשאול... לא צריך לראות יותר... האם אוהדי מכבי יפו מבינים שמה שהיה על המגרש לא היה קשור לכדורגל והיה מכוער ברמה ספורטיבית אנושה? האם הם יודעים את זה? בוואטסאפ שלנו כנראה שיודעים ומבינים את גודל הבעיה, אבל עוד פעם אני אומר, אין לי, אתה יודע, אני הכי אמיתי שבעולם, אני אוהד יפו ואני אומר הכל. זה 10 מחזורים, אנחנו רואים אותו דבר. נקודה. 10 מחזורים, אותו כדורגל, אותם גולים. אותם גולים. ככה קיבל השוער. בוא. ככה? בוא, אני עושה איתך 4 משחקים. אתה היית במשחק בני יהודה יפו? מה פתאום? אני הייתי בחול. אתה ראית את הגול השני של מלול? כן, לא, אנחנו, ברור, ראינו במשחק ואנחנו... בוא נפתח לכם עכשיו, בוא. אני פותח לכם עכשיו, הפועל רמת גן מכבי יפו, בתוך 13 דקות, 3 גולים של הפועל רמת גן. אם אתה תראה את הגולים, מה שהיה בטבריה זה יותר גרוע. לא, גולים מפגרים, גולים שקוטים, אבל משהו לא בסדר. אז אני הייתי מביא חקירה לתוך המועדון שלי. בוא נראה. לא, תשמע, אני ראיתי את הגול של ריף מסיקה, פס! דרדל לפינה הקרובה, הוא עומד. לא זז פס. מה לא זז? הוא בפינה שלו, רק תחזרי לך את היד. קודם כל אני רוצה להגיד לך... הוא יושב על הבאר, תחזרי לך את היד. הוא דופק לעצמו את הקריירה, זה ברור לכולם. הוא גמר את הקריירה. שום קבוצה לא תיקח אותו, נקודה. אי אפשר להחזיק שוער כזה, אי אפשר להחזיק שוער כזה. הוא יודע שהוא ירד לליגה א' או ליגה ב'. ואתה יודע מה? אני לא בטוח שיכול להיות פה זה כף המוזניים, כי אני ראיתי אותו בליגה א', לפני הפציעה שלו באשתקד. הוא היה, התקרה שלו הייתה מצוינת. אז מה אתה רוצה להגיד? אולי הוא עושה דווקא לקבוצה שלא שחררו אותו. זה, כמובן אני אומר לכאורה. אבל מה, אבל עוד הפעם. אבל מה זה? מה? אבל עוד הפעם אני שואל אתכם שאלה הגיונית. אני עושה דווקא לקבוצה. אני עושה דווקא לקבוצה. הקבוצה זה הרבה אנשים. אנשים לא מטומטמים. אני לא יודע אם הוא עושה דווקא. זה היכולת שלו, נקודה. 3 שבועות, 4 שבועות. אני עושה כבר... אף אחד לא התעורר, לא אמר לי, בוא לא, תעצור, אתה לא יכול לעשות פה דווקא. עשו לו את זה, והחליפו שוער, והשני היה יותר גרוע ממנו, וקיבל 4, וקיבל 3, וקיבל 5, השוער השני, גם. אין מה לעשות, טעו בבחירה של השוער, לא הביאו שוער ברמה. גם שוב פעם, ששחררתם את הבלם ההוא ביום. זה לא קשור לבלם. לא, אני גם שוב פעם אומר, ההגנה הידרדרה גם בגלל השחרור של הבלם. כן, אבל להוציא נקודה מ-30... אתה קולט מה אני אומר? 10 משחקים להוציא מתקו? וגם לא רק הנתון הזה של איסוף הנקודות המזוויע, אלא גם כמות השערים שאתם סופגים ואת איכויות השערים שאתם סופגים. כאילו מה זה? זה פשוט טיולים ברחבה. זה טיילת. טוב, אז בואו נרוץ קדימה. נדבר גם על המשחקים שישוחקו. איך יהיה מחזור הנעילה? אנחנו מדברים על מחזור הנעילה, חברים. מחזור הנעילה, שהכל מתנקז אליו, אל 90 דקות שלמות, שיכולות להכריע גורלות גם בשניות האחרונות של המשחקים. אני מציע השנייה, את המשחק של שני הגדולות,
שרצות ננתח בצורה קצת יותר... זה אנחנו ננתח את כולן, אנחנו נשאיר אותן לסוף. אנחנו נתחיל כהרגלנו, קודם כל להגיד, מברוק צ'ייסר, היית זקוק לנקודה כבר כדי לשמור על תואר הצ'ייסר. כן. כל הכבוד לך, עשית את זה, למרות שבחודש וחצי האחרונים... כן, קצת ירדתי. נראית כמו מכבי יפו בערך. ויואב, לעומתך, נראה כמו נוף הגליל. נוף הגליל שהתאושש, כן. כן, אבל זה לא הספיק לו, כי הוא כמו נוף הגליל התעורר... קצת מאוחר מדי. אבל בכל זאת, צ'ייסר זה צ'ייסר, והכבוד כולו שלך. תודה רבה. אז לפרוטוקול בלבד האימורים היום. בוא נתחיל מהפלייאוף העליון, מהפלייאוף התחתון. מאיפה נתחיל? נתחיל מאיפה שבא לי. בוא נראה. תחתון. אני אתחיל אתכם עם מכבי יפו הבלתי נגמרת בהתפרקותה, הסמרטוטה. תארך למשחק נעילה את נוף הגליל. מה, אם המשיכו ככה? אני כבר לא יודע. אני כבר לא יודע. כל פעם אני אומר די, ואני נותן להם ניצחון, וזה לא עובד. כן, לא עובד. אין אצלם די, זה... תשמע, אם הם היו מתחילים ככה את הליגה, רגע. הם יורדים ליגה. מה זה יורדים ליגה? יותר גרוע משפרם. הם קיבלו 60 שערים, קבוצת פלייאוף עליון. 60 גולים. ככה בני יהודה הייתה, כשקיבלה את השש והשבע. מטורף. הלאה. בני יהודה הייתה את ההגנה שנה שעברה לפני האחים. הלאה, אסתר, אבא, לא. לא רוצה לשמוע, לא רוצה לדעת. דבר אליי, צ'סר, מכבי יפו, הפועל נוף הגליל. המשחק בפרדסים, בנס ציונה. בפרדסים, כן, שם איפה כל אלה שנחטפים. 3-2 לנוף הגליל, יש להם התקפה טובה לנוף הגליל. ויפו גם תמשיך. 3-2 לנוף הגליל? כן. יפו תמצא את השאר פעמיים כהרגלה? כן. יואב? 3-0 נוף הגליל. 3-0 נוף הגליל. אני הייתי באזור הזה, אז אני קצת... אגיד שהחניכים של... אני אלך... במקום להגיד 4, אני אלך על 5-0. ואני אגיד שהחניכים של איווניר ייתנו לו מתנה... מתנת פרידה או מתנת שנה הבאה? לא, מתנה, מתנה למסימום עונה, מתנה מתוקה לסיים אותה כמו שצריך. כן. רמת השרון תארך את האלופה, האלופה של הליגה כן. הזאת כמובן, את העולה החדשה, תראו לי קירת שמונה. תקו אפס. קריית שמונה עלתה ליגה, לדעתי 1-0 קטן רמת השרון. אני אומר ככה, תבדקו אותי גם, תבדקו אותי גם, אלופה, ותשתמשו בזה, אלופה, זה לא משנה אם אלופת ליגה השנייה או זה, מי שעשה את זה כאילו, אני מגיע למשחק האחרון, זה נגמר ב-1-0 לא קטן, משאר של איזה בלם שלא הפקיע כל העונה. אוקיי, אחלה קונספירציה. אז 1-0 קטן לעירוני קריית שמונה, מעייף כזה, משעמם כזה. ממשיכים. פועל רמת גן, תארך את סקס הנס ציון, הקרב אדירים. וואי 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 וואי. ואני מזכיר שרמת גן פשוט המשיכה בנדנדה בול. אתה יודע שרמת גן יכולה לרדת ליגה. אם נס ציון המסידים הם יורדים ליגה. לא יקרה, הלאה, דבר אליי. רמת גן גם כן יכולה להסתבך, אני חושב תקו. ששרת את רמת גן ולא ישרת בדיוק את נס ציונה. כן, וכמה? תקו אחת. תקו אחת, יואב, רמת גן, נס ציונה. 2-0 נס ציונה. 2-0 נס ציונה, אני הולך פה על 3-2 להפועל רמת גן. 3-2 להפועל רמת גן. בני שפרעם, שכבר ירדה, תארך את ראשון לציון. שהפסידה 8-4 גם. הפסידה 8-4. עזוב, עזוב, די, זה לא, אני לא רוצה להזכיר את זה אפילו, זה פדיחה. כן, זה בדיחה. תן לי את זה, צ'ייסר. וואו, 0-0. 0-0. יואב? לא. שפרעם וראשון? אתה לא נורמלי. מה זה 0-0? 4-0 ראשון לציון. ברור, לא 4-0. 4-2 ראשון לציון. אני אומר 0-0. בסדר, צ'סר, צריך להיים עלינו, אתה והגביע שלך. צ'סר, הפועל כפר סבא תארך את כפר קסם. קרב הכפריים, כפר קסם הבטיח הישארות. הם גם שכנות, אתה יודע. כן, די. 1-0 להפועל כפר סבא. היא חייבת את הנקודות. יואב? על החיים ועל המוות. 2-0 כפר סבא. 2-1 כפר סבא. אוקיי, ממשיכים. המושבה הצרפתית של הצ'ייסר, אדון צ'ייסר, הפועל הפעולה שלך, היא תארך את השכנה של הפועל הכו. וואו, משחק של 2-2. משחק התקפי כזה אני רואה פה. יא סלם, הוא נהיה כמו אלה של הווינרים. ווינר, ווינר, כן. 2-2? 2-2. הלאה.
כן, יואב, מה אתה... קשה, ואתה יודע מה? אפולה מנצחת 1-0. אפולה מנצחת 1-0, אני לא יכול לראות ששתי הקבוצות האלה, עם כמות השערים שהן מפקיעות, גומרות משחק עם 1-0. נכון שעשר? מסכים איתך. אז אני הולך פה על 3-3 גדול. נקודה מספיקה לאפולה. שמספק את הסחורה של הסיום ליגה. אז עם מה נשארנו? אתם יודעים מה נשארנו? שני המשחקים הקובעים בצמרת. אז אנחנו נתחיל קודם כל עם דבריה שתתארך במגרש בהרצליה בהרכב מלא. לא בהרצליה, בנתניה. כן, מול הרצליה בהרכב מלא. דבריה, הרצליה. צ'ייסר. יותר נכון, הרצליה, דבריה. וואו. זה אלו שני המשחקים החורצי גורלות פשוט. אני הולך על תיקו אחד. תיקו אחת. תיקו אחת. יואב. משחק שאני חולם עליו. כן. אני אפתיע אותך פה. 1-0 הרצליה. 1-0 הרצליה. קודם כל, למי אתם זוכרים? הסוס השחור שלי זה? הרצליה. מהתחלת העונה, אני אומר שהם משחקים. אז אתה אומר, הם לא יחזרו. הם משחקו על הכבוד שלהם, בתנאי אחד, שמחר קצת ילכו ויתנו להם קצת אנרגיות. מה זה אנרגיות? תראו שם 3-4 אלף. לא, עדי בני יהודה הולכים לאימונים ומדרבנים אותם. אז אני אגיד לכם ככה, אני הולך פה עם 3-2 להרצליה. וואו. אז אף אחד לא אמר שדברים מנצחת וזה. אוקיי. בעזרת השם. נשארנו עם המשחק המרכזי, המשחק שבו להיות או לחדול. בני יהודה שתתארך אצל הפועל אום אל-פחם, או אם תרצו, הפועל אום אל-פחם נגד בני יהודה במגרש השלום. במגרש השלום. מגרש השלום. קדימה. תן לי את זה, צ'ייסר. התסריט שלי זה 1-0 קטן לבני יהודה. אז אני הולך על 1-0 קטן לבני יהודה. 1-0 קטן לבני יהודה לא בהכרח יהיה לטוב, אבל עם ההנחה שהתוצאה שאתה בהנחה... נחת... אוקיי, אוקיי, 1-0 לבני יהודה. יואב. תיקו אחת. תיקו אחת? Mm-hmm. אבל לפי הסיטואציה שלו בני יהודה עולה, כי הוא אמר שהרצליה תנצח. אני יודע מה אני מדבר. אוקיי, אני פה הולך על 4-0 לבני יהודה. אני רוצה להגיד יותר, אני לא אומר יותר, כי לא נעים לי שלהגיד אני מגזים. 4-0 לבני יהודה. אני מקווה שזה יספיק לה, בהתאם לתוצאות שנתנו פה. יואב עושה רושם בשולחן הזה שבני יהודה עולה לפי ה... תשמע, אני כבר רגע שלי... הדמו עם ירושי עולה, רגע, וזה... רגע. אם אתם זוכרים את הדמו שלי, כן. בני יהודה נקודה... היה לי 72 קריית שמונה, 71. אבל לא, זה רק המחשב. לא משנה, אבל הרגע שלי מתחילת השבוע אומר שבני יהודה זה קבוצה של ניסים. ויש לי הרגשה, באור עיניי, יש לי הרגשה פנימית, שאם אתם זוכרים, יש כל מיני הפתעות בליגה הלאומית. ריינה עולה, כפר קאסם מחמיצה פנדל דקה 94. הרגע שלי אומר בני יהודה עולה. שעשר, איפה אתה תהיה? בועדי בני יהודה מתפצלים. כן. זה נהדר. כל אחד צריך ללכת לאן שהלב שלו מרגיש. כשהתפצלנו בעבר, אני הייתי במחטש. במחטש ובעילות, כן. כן, אבל הייתי במחטש. אני עדיין חולה. הייתי במחטש. השנה בחרתי להיות באום אל-פחם, ואתה? אני גם, ללא שום תאום, בוחר ללכת לאום אל-פחם. וואלה? זה הלב שלי, זה הרגע שלי. רוב הקהל יהיה... רוב הקהל יהיה בנתניה, לפי מה שהבנתי. אבל לא יודע, משהו בלב שלי אומר בדיוק, כל אחד עושה... לא אוהב להגיע למגרש הזה. אני גם לא, אבל... סונה, וכתבו לי, בוא, כתבו לי כמה עודי בני יהודה. אני אגיד לך משפט. אני אגיד לך את המשפט שלי, שאני כותב לו עודי בני יהודה, כל השבוע. אני בחרתי... בני יהודה זה קשה. זה תמיד קשה. אם אתה רוצה שזה ייגמר מתוק, איך שאתה אומר, בני יהודה זה ניסים, יואב? אז זה קשה, כי ניסים זה צריך בשביל לקבל אותם קודם קשה, נכון? אז אני אומר לעצמי, אני נוסע עם החברים שלי לאכול אבנים בסוף המשחק, אחרי שאני חוגג להם. מה אתה עושה לי ככה בארבע? זה בגלל זה אמרתי לך, אני לא אוהב להגיע למגרש הזה. לאכול אבנים. אנחנו פעם היינו 3 שעות בתחנת משטרה, סגרו אותנו, רצו לרצוח אותנו. של חגיגות במגרש הזה, והנה אני מודיע כאן, הנה, אני מודיע כאן. שים לב, יושב ראש אום אל-פחם. אם יהיה מצב שהקהל שלך יעשה פוגרום בקהל שלנו, בדרך כזאת או אחרת, בדקה כזאת או אחרת, בתנועת יד אחת שלי, אנחנו נכבוש לך את המגרש,
ויהיה מגב. יגיעו מגב. אני מרגיש שמגב יחלצו אותנו היום שישי הזה, לכן אני בא. כדי שאתה תצטרך לעמוד מולי. לדעת מי אני. הלאה, חברים. נראה לי שכמעט סיימנו, אבל יש לי עוד משהו להגיד. רציתי להגיד ליואב מברוק. יואב מברוק, אני מברוק לך, כל הכבוד לכם. השגתם, אנחנו 20 שנה מה שלא השגנו, אתם השגתם. נלחץ לו עד 10. אוקיי. אתה לא מבין, אתה לא מבין שיש לך. אני יודע על מה אתה מדבר. הוא כבר יודע על מה אני מדבר. תגיד לו על מה אני מדבר אולי. אתה מדבר על המגרש? כן, על מה אני מדבר. אז חברות וחברים, מזל טוב למכבי יפו, שנולד למגרש בית חדש, הם משפצים לאותו מאפס, הבית של בני יהודה. לא, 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 יש לך טעות. אז אני מדבר על משהו אחר, חמוד שלי. קודם כל, מגרש אימונים קיבלנו את אדר יוסף. מה אכפת לי? רגע, אני מנסה להסביר לך תוקמק. מגרש אימונים שישופץ, וזה הבית של מכבי יפו. כל הכבוד. לא לשחק. הבית של יפו. רגע. מלא הפתעות. לא לשחק בשכונות התקווה, להתאמן בבת ים, לרוץ לנבי גולן, לרוץ לנס ציונה. אתה מבין שמגרש הבית שלכם יהיה בני יהודה? בשכונה, כן. אני מדבר קודם כל על המתנה. תודה רבה. אבל המתנה הכי... כי אנחנו אבלים, אנחנו אבלים, לא הצלחנו, אמרו לנו לא ולא ולא ולא, הסיעו לנו מיליון סיבות למה לא. אתם לא רק אתם קבלו את המגרש כמגרש ביתי, אני הייתי שלשום... אני חושב... רגע יואב, אני הייתי ביום ראשון בשעה 2 בפגישה עם כל הנהלת בני יהודה, עם כל הבעלים, מי שאתה רוצה, עם המאמן, מי שאתה רוצה הייתי שם. ראיתי את התחפורים, אין שם הדשא, אין שם כלום, עושים שם הבונבונירה של הסטדיון. בוא תסביר לי, יואב, מי אתם, מכבי יפו, שקיבלתם את המגרש שלנו, ואנחנו לא יכולים לשחק שם? אז בוא אני אסביר לך משהו אחר. בוא, לא, כן, תסביר. מי אתם, בני יהודה, שמשחקים במגרש ביפו, שנקרא בלומפילד, ואנחנו לא יכולים לשחק ביפו? תן לי תשובה. מה הקשר? מה זאת אומרת, מה זה? אנחנו... אני יפואי? למה אני לא יכול לשחק ביפו? אתה לא הבנת את השאלה שלי בכלל. נו. אנחנו 20 שנה שומעים, אי אפשר להכשיר את המגרש. אבל אתם עם 7,000 אוהדים, לאן תכניס אותם? מה זה לאן תכניס אותם? לאן תכניס אותם? יש רק... לא, לא, אין מקום. אין לך, יש לך יציאה. לפני ששברו אותו, היינו נכנסים שם 8,000 על שגות. היום אין. היום יש לך רק את היציאה אחת, כי אין פתח מילות. אוקיי, למה אני לא יכול... 3,000 שאתה יכול להביא? למה אני לא יכול לשחק שמה? נו. כל הליגה הלאומית, זה מה שאני מביא בהולך כל הענה פחות או יותר. ועכשיו יהיה לך משחק 7,000, מה תעשה? אז אני אשחק בבלומפילד. אתה לא יכול. זה ההבדל שאתה לא יודע. תסתכל בהתאחדות. אתה לא יכול להעביר משחק. אתה לא יכול להעביר ביתיות. אז מי שאין לו כרטיס שלא יקנה. אני רוצה בבית. רוצה איזה תוקמייק. מה? יאללה, יאללה, תפסיק לדבר שטויות. לא, בסדר, מה, אבל אנחנו... שסר, מה, לא כואב? לא, זה כואב, אחי, אבל צריך להיות גם ריאליים. בדיוק, אתם קהל יותר גדול, עם 3,000 או 2,500 צופים, איפה תכניס אותם? אז נניח יהיה הפועל תל אביב בני יהודה. מה, זה יהיה בלגן כמו שהיה אז. 1,500 צופים? שאומרי יפה כבש והם חגיגו עלינו על הראש. אז אתה רואה שזה לא יכול להיות. יש לי סרטון איך אנחנו 50 רוצים אחרי 5,000. אל תשאל. זה היה אז. אל תשאל. בסוף אבל נשארנו בליגה. תענוג של שכונה זה היה פעם. אבל אנחנו נגד אלימות. לא, זה היה, בכלל לא, לא, לא היה עשו כלום. פשוט זה היה תנועה כזאת, אתה יודע. תנועה כזאת, כמו של כבשים. טוב, אנחנו... חברים, אתם לא דיברנו על הדיירת החדשה. אז יוסי אבוקסיס פתאום רוצה לחזור לאמן. כן. אז הוא לא רוצה לחזור לאמן, אני אגיד לכם. יוסי אבוקסיס, אתה לא דואג להפועל ואתה לא דואג, ולא אכפת לך אם אתה תשאר כסף. ספרה. או לא ישאר כסף, זה גם לא אכפת לו מזה. ולא אכפת לך לקחת כסף חינם ולא לעבוד, זה לא הבעיה שלך. אתה יודע שנגמרה הקריירה המטסה, אחרי מה שעשית עד עכשיו. ואתה יודע שהדרך היחידה שזה win-win עבורך, כי יש בעל הבית חדש, יהיה מלא כסף, והפועל כנראה תעלה בהליכה, אז אתה תציל את הקריירה דרך הפועל. אני ממליץ, אני ממליץ, אחרי שהזהרתי אותך פעם בשידור, לפני הרבה שנים אצל גילי כהן, אני ממליץ לאף אחד לא להתעסק איתך, כי אתה, אמרתי לך אז, עובד מינואר לינואר. זהו, בול, יש לך תאריך מדויק. תאריך פאק תוקף מדויק, יש למאמן הזה, נשבע לך. וואלה, מסכים במה שאתה אומר, אז שהוא גם ברח. הוא בכלל לא קוראים לו יוסי. הוא עודד ענוד דד, זה גרסת המציאות. טוב, אנחנו נאחלו בהצלחה. יואב, מה, יש לך קוראים? יש לי קוצים. לא יודע, כמה, עומד, זה. טוב, חברים, זו הייתה עוד תוכנית. אנחנו ניפגש כאן, תוכנית של משימה לאומית. אנחנו ניפגש כאן בשבוע הבא, אחרי שמשחק הנעילה הזה יסתיים, קרב הנעילה יסתיים בכל הליגה הזאת. ויש לנו הבטחה מקובי רפואה, אתה זוכר. כן, ואנחנו גם נדע מי עלה, מי ירד ולמי אין תקציב לקנות משחקים, כמו שאומר הגשש, יואב. אמת. כמו שאומר הגשש בלבד, כן? אז זו הייתה התוכנית שלי. אתם האורחים הקבועים שלי. יואב ביטוש, תודה שהיית איתי. תודה, צלון יקר. וכמובן לצ'ייסר שבא היום אש, תודה שהיית איתי. תודה רבה לך.
אני הייתי ציילון, זו הייתה התוכנית שלי, אלו שופים שלי, השותפים שלי לכל הדרך הזאת, מהתוכנית הראשונה ועד המחזור האחרון, שנשפג גם בשבוע הבא, כן? אז אנחנו בינתיים אומרים לכם יאללה, ביי.